כל פעם שאישה הולכת לשירותים לפדר את הפה, היא בעצם מסניפה קוקאין. לא, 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 לא. איך אומרים לא, לא, לא במזרחית? לאי, לאי, לאי. תלמה ולואיז זכה בפרס האפקטים. יש שם אישה נוהגת. כמה חשמלאים צריך כדי להחליף נורה? אחד. זה פעולה מאוד פשוטה. אני מחליף ספר בספרייה פעם בשבוע. כל הכבוד לך שאתה קורא הרבה, זה חשוב מאוד. אני לא קורא בכלל, אני מחליף ספר בלי לקרוא.